תגיד, אודי, כמה זמן נעמה ואוהדי ביחד? וואלה, שאלה טובה, מיכל. אני לא יודע אפילו איך הם נפגשו. אז אני ויאיר הולכים לשאול אותם. טוב, אז איך הכרנו? זה קצת טריקי. שירתנו באותו בסיס ביחד, וחבר מהצוות שהיה חבר של נעמה משדה בוקר רצה לשדך בינינו, ולא ככה הכרנו. אוקיי. סיפור יפה, סיפור יפה. כן, סיפור מעניין. אבל התכנסנו כדי לבדוק איך כן הכרתם. אז בואו נבדוק אם הסיפור מגיע לשם. ואז בשביל ישראל ראיתי אותה. ראיתי אותה מרחוק, לא דיברנו משהו. הגורל הפגיש ביניהם בשני. אבל סואד שוב פעם פספס את ההזדמנות. ממש כך. וכפי שגילינו לאחרונה, מסתבר שהוא אפילו הצביע עליה ואמר לחבר שתהיה לי איתו, תראה איזה יפה. שוביניסט? היי, אתה מדבר על אחותי. היי, קיש. זה פודקאסט של בנים פה. טוב, איפה היינו? ובלאוס נפגשנו בבוקר של הטיובינג, שזה כזה, לא משנה. ישבנו באיזה בר בבוקר. הבוקר של הטיובינג לא משנה. לאמיצים שבמאזיננו אני מציע לפנות לגוגל ולחפש הבוקר של הטיובינג בלאוס. ראיתי אותה, היא ראתה אותי, אבל לא דיברנו. שוב הם לא מדברים. וכמה ימים אחרי זה יצאנו לטייל. ואז שם טיילנו ביחד, הכרנו, היה חיבור טוב, והתפצלנו. אבל במקרה חזרנו לארץ לא הרבה אחרי בגלל הקורונה. בזכות הקורונה. בקורונה פסנו עבודה בחקלאות, ונעמה כבר מצא. ואז החלטנו שאנחנו נצטרף אליה, אני ועוד כמה חברים. ושם נהיינו זוג. טוב, עכשיו בוא נבדוק אם אחותנו ראויה לו. ראויה. היי, קיש. זה פודקאסט של בנים פה. טוב, איפה היינו? אוהדי ואני הכרנו בלאוס. אולי היא פשוט לא שמה לב שהם נפגשו בצבא ובשביל ישראל קודם. נו, ברור, כי הם לא דיברו. כי הם לא דיברו. במקום ממש ממש יפה, עם מלא בריכות מים טבעיות ממש יפות. כאילו יכול להיות שראיתי אותו לרגע אחר, במקום אחר, כזה יום לפני, אבל תכלס נפגשנו שם. וכדי להרשים אותי כנראה, הוא קפץ לתוך אחת הבריכות. ונמרח לכל הגב על המים. ואני, זה כנראה באמת הרשים אותי. ומאז הכל היסטוריה. סתם, אז אחרי זה יצאנו לטיול בלופ, היינו מלא חבר'ה והיה ממש ממש כיף. ובסוף הגענו לארץ, והתחלנו לעבוד בעבודה חקלאית. וככה הם הכירו. נו, אז מה אתם אומרים? זה נראה לכם רציני הקשר הזה?